הנה בסוף הכל פתאום יבוא אליך לא אדון יחיד ברוך הוא ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו. ומה שאתה בעבור רוב הסתר הפנים נפסדו הדעות והתקלקלו כל המעשים ומזינים לשך גם כן בבריאות עצמם הקלקול והפסדות כעניין שאמרו. ניטל טעם הפירות, כל שאר הדברים הרעים שספרו לנו רבותינו זוכרם לברכה ואשר רואים אנחנו בעינינו הארץ והנה תוהו ובוהו. הוא אמר ז"ל, חוצפה ישגה ועוקר יאמיר, וכולי. ש... חוצפה ישגה. ישגה. ועוקר יאמיר. שכל זה הוא תגבור את הרע הגדול. הנה כאשר יגלה כבוד השם, ישובו כל הדעות לדרך הישרה, וכל המעשים יהיו מתוקנים כראש. ויהיו בני אדם מתדבקים בקונם. כמו שאמר כתוב, אשפוך את רוחי על כל בשר. וכן. ולא ילמדו... עוד איש את רעהו, אמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי במקטנה ועד גדולה. ותהיה תשוקה הכללית לכל העולם להתקדש בקדושתו יתברך, כעניין שנאמר, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו. ויולד מזה הצלחות הבריאות כולם, כעניין שנאמר, יהי פיסת בר בארץ בראש הערים, וגר זאב עם כבש. אז מה בעצם קרה פה? הרמח"ל בעצם מראה לנו שהרע יתגבר בעולם בשלבים. בורא עולם הוא טוב ורחמיו על כל מעשיו. בואו נצייר את השלבים. השם יתברך בורא עולם של גן עדן. עולם אצילי, טהור. בתוכו הוא זורע הרע בדמיונו של האדם. כדי שיתמודד וינצח. ויתקן את העולם ברגע אחד. אדם הראשון חוטא, ואז הוא מכריח כביכול את המציאות שהרע יהפוך מרע בדמיון לרע בפועל. אבל גם אחרי שהשלב הזה קרה, ובורא עולם הפך את הרע בעולם בעקבות חטאו של אדם לרע בפועל, השם הביא את זה ברחמים גמורים. שימו לב. למרות שכבר נגזר שהאדם באמת ימות על פני האדמה, בעקבות החטאים, אבל עדיין, כל האלף שנים שאחרי החטא, מאדם הראשון עד נוח, עוד חיו שם כולם, בין 700 ל-969 שנה. למרות חטא אדם הראשון, אתה רואה שעדיין אנשים חיים בלי עין הרע הרבה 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 שנים. כן? לא רק זה. כל אותם אלף שנים, למרות הגזרה של קוץ ודרדר תצמיח לך וכו', אומרים שהארץ הייתה מוציאה תבואה מהר מאוד. פשוט לעומת מה שהיה בגן עדן זה כבר לא אותו דבר. היה צריך כבר לחרוש. אבל בגן עדן זה היה מוציא ממש כבר את הלחם, את העוגות מוכנות ואת הבגדים על העצים. אז היה צריך כבר עבודה. אבל זו הייתה עבודה מעטה מאוד. לא זוכר אם זה עניין של כמה ימים או לא זוכר שכבר העסק היה מצמיח. לא סתם אומרים שאנשי דור המבול, שוב למרות החטא של אדם הראשון עוד היו ענקיים. עוד לא נתקטנה קומתם, עוד היו אדירים, שהיו אומרים חז"ל, היו אנשי דור המבול עוקרים ארזים בהליכתם, והיו אריות ונמרים נדמים ביניהם כחוט השערה. כלומר עדיין, וגם אישה הייתה יולדת, לא זוכר לכמה ימים, לעומת אז שזה היה ממש לק. תוך כמה ימים היה כבר מציאות של לידה. כלומר, גם הגזרות שחווה נתקללה בהן... מה שהיום 9 חודשים כאילו? אה? מה שהיום 9 חודשים? כן. זה היה, לא זוכר, 3 ימים, לא זוכר כמה בדיוק זמן. באלף שנים הראשונות. כלומר, אתה רואה שגם את כל הגזרות שהשם גזר על אדם וחווה, כלומר, המציאות של החסרונות שאמורים לחדור למציאות, גם שם השם המתין עם זה מאוד. והכניס את זה בעדינות רבה. זה מה שהרמח"ל בדרך השם יספר לנו. על תקופת השורשים. מכירים את זה מי שלומד דרך השם. תקופת השורשים, חלק ב' פרק ד', השם נתן הזדמנות לעולם לחזור למדרגת אדם הראשון עד אורו של פלג, שבימיו נתפלגה הארץ. ולכן גם השם המתין עם רוב הגזירות, והביא אותם בעדינות. אבל אחרי שדור המבול המשיך להרשיע, וגם אחרי נוח המשיכו להרשיע, אז לא הייתה ברירה. ואז השם מגדיל עוד יותר את החסרון במציאות, את הרוע. שוב, על ידי חטאי האדם, אין ברירה. אז מגדילים את החסרונות.
תוחלת החיים מתקצרת ל-150 עד אזור האבות, וממשה זה כבר 120. תוחלת החיים מתקצרת, עבודת האדמה נהיית הרבה יותר קשה. האנשים נהיים קטנים יותר, נשארים איזה כמה ענקים פה ושם בעולם, כן? זאת אומרת, כל המציאות מתקטנת, נהיית נמוכה יותר. בתקופתו של יעקב אבינו, נראה לי, חזל אומרים, פתאום התחילו מחלות בעולם, שעד אז אנשים לא היו חולים, היו חיים, ופתאום, פתאום מתים. אז פתאום התחילו מחלות בעולם. כלומר, גם החסרונות וכל מה שנגזר שיהיה, זה בא תמיד בהדרגה למה שהמציאות המשיכה ליפול. זה לא שושב מראש, בום, אמר חטאת האדם הראשון, יאללה, עכשיו אני אחסל את העולם. אני פה עכשיו אשליט את הרוע שישתולל פה בכל הכיוונים, זה לא ככה. לכן הרמח"ל פה אומר, וכן הוא לבניו אחריו גם כן. זה ההתחלה של הפסקה פה. ככל מה שאנחנו המשכנו להרשיע, אז בורא עולם מגדיל כנגד זה את החסרונות. שמתוך הפרטים הרבים של החסרונות, אולי נתעורר לאיזושהי התעוררות של הכרה, של אמונה, של התמודדות. ואז זה הלך וירד וירד, ניטל טעם הפירות וכולי, הארץ תוהו ובוהו, כן, גלות, ימים קשים מאוד וכולי. זה מה שבאמת מתברר כאן. ואגב, זה מעניין, תוחלת החיים היא ירדה וירדה, היא לא נעצרה שם. משה 120, תגיד כן, ארוך ימים, הגענו לאימפריה היוונית. האדם ממוצע באימפריה היוונית חי בערך 25 שנה. בגלל מחלות, מוטת תינוקות, מגפות, כל מיני דברים, כן? והנה אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שזה הולך ועולה. כמו שאמרנו, במאות השנים האחרונות זה כבר עומד על 40-50, מהשנים האחרונות זה עולה כבר ל-70-80, אז ככה הדברים חוזרים, כל הגזירות הולכות ומתקנות, וזה באמת... השם נותן בעצם כל הזמן הזדמנויות. עד המבולה הייתה הזדמנות, הר סיני הוא הזדמנות, בית ראשון הוא הזדמנות. כל הזמן יש הזדמנויות, ואז כשהן לא מתממשות, אז יש נפילה נוספת, ואז החסרונות מתרבים. לכן לבוא ולהגיד, הנה היום יש רע בעולם ככה וככה וככה. למה אתה עושה את זה? זה מבט מאוד שטחי לשאול ככה. כי צריך להבין שהחלק ביצירת הרע הוא משותף. בין הקדוש ברוך הוא, על ידי ההנהגות האלה לבינינו. זה לא משהו שהוא עושה. מסתכל על פרט אחד בתוך תמונה שלמה. כן, בכלל אומרים שהשם הוא רק בורא את הרע, הוא לא עושה אותו בפועל. מי שמוציא את הרע מן הכוח אל הפועל זה האדם. השם רק בורא את האפשרות שלו. אנחנו בוחרים בעצם ברע. כן, הדברים הללו הם ככה מכניסים פרספקטיבה קצת, פרופורציה בתוך הסוגיה. השלב האחרון של הלימוד שלנו, ממש 7 דקות, ובזה נסיים. זה מה שאמרנו שנגיד בסוף. מקור מספר 11. עכשיו הגענו לספרים הצבעוניים. למרות שאני סתם אומר את זה, כי הרב אבינר ביוצא אור כן מדבר על חלק מההנהגות שהרמח"ל אומר. זה לא שכל הספרים הצבעוניים אותו דבר, אבל אני מתכוון כאילו לסיבות המוכרות, הנאמרות. אז זה הרמח"ל בדרך השם כמובן, הרמח"ל בדרך השם יש בו הכל, אבל הרמח"ל בדרך השם גם אומר את זה. אז דרך השם לרמח"ל, כמו שכתוב פה מקור 11, לא כתבתי אותו כי הוא ארוך, הוא שם כאילו מבאר את כל הסיבות הפרטיות הספציפיות שיכולות להיות בפועל, הסיבות החיצוניות, למציאות של חיסרון, של רע. אז זה כבר ירדנו לסיבות הגלויות יותר, המיידיות, ואני אמנה לכם כמה דברים שהוא כותב, דברים ידועים. הוא מדבר על איסורי ניסיון, כמובן, שבודקים את האדם, אם הוא התחזק בהכרה שהשם טוב ורחמה מקום מעשיו, אז הוא זוכה, הוא מנצח. אם הוא מנצח, עומד בניסיון, אז הוא מוציא מן הכוח אל הפועל עוד מדרגה שבו, שעוד לא התגלתה, של אמונה, של גבורה, של טוב, ובזה יהיה גם שכרו. סוג שני של איסורים, איסורי הערה. כמובן, אדם ככה קצת סותם את דרך הישר, שנותן לו איזה זבנג להעיר אותו לחזור בתשובה. איסורי הערה. סוג שלישי של איסורים באופן מעשי, זה איסורי מירוק. אדם חטא, תשובת המשקל. בורא עולם מזמן לו לסבול באותו איבר שבו הוא חטא, כנגד העונג שבעבירה, כך באים האיסורים על אותו איבר,
ואז אדם חוזר, זוכה לחזור לאיזון רוחני, הוא מתכפר, הוא מתמרק, הוא מנקה את עצמו, מה שהתשובה של האדם לא תמיד מספיקה, בורא עולם עוזר לו על ידי איסורים, זה איסורי מירוק. יש עוד סוג של איסורים שאפשר לקרוא לו באופן כללי, הפרט כחלק ממציאות כללית של האומה לדורותיה. הפרט הוא חלק ממציאות כללית של אומה לדורותיה. אז זה מצב שמאחר והאדם הוא לא מצד עצמו בעולם. אין אדם שהוא מצד עצמו, אתה פרט. אז הוא שורד בגלל העולם כמעט? אתה יכול להיות, כי אתה חלק ממציאות כללית. מה לעשות? זאת האמת של חייך. ויש השפעה הדדית בין יחיד ויחיד בעם ישראל, לטוב או למוטב. כל ישראל ערבים זה בזה, זה גם לדברים הטובים, שקיבלת את כל מה שיש באברהם, יצחק ויעקב, ובכל הדברים הטובים שהדור הקודם עשה כננס על גבי ענק, אבל זה גם אומר שיש מחירים של איסורים, שבאים על חטאים של אבות, או על דברים שקורים היום, או יש הנהגה כללית עם הדור, אז גם צדיקים סובלים יחד עם הרשעים. זה פועל לשני הכיוונים, גם לטוב, גם לרע, יש פה חשבון כללי. מכוחו למשל, הצדיק יכול לקבל איסורים לכפרת דורו. מכוחו יש מצבים שצדיק אחד נלקח וזה ממש מכפר על דור שלם. יש מצבים, אפילו אומר הרמח"ל, של גדולי החסידים העליונים והקדושים והתיאורים, שכשהם סובלים, אז זה בכלל מגלגל את כל גלגולי ההנהגה של כל האנושות, ומשנה את כל הציר של ההנהגה, על ידי שצדיק אחד לוקח על עצמו, שזה כבר תיקונים עולמיים, שזה עוד בחינה הרבה יותר עמוקה. יש מציאות של גלגול, אדם מתקן דבר שקרה במציאות אחרת. קיצור, כל מיני היבטים שקשורים למה שאתה באמת לא פרט. אתה פרט חלק ממציאות כללית של עולם, של אומה, לטוב ולמוטב. על גבי כל מה שאמרנו, עומד מושג כללי ויסודי שלא נגענו בו, שהוא קשור מאוד לנושא שלנו, שנקרא המזל. הנהגת המזל. המזל הוא מאוד קשור להנהגת הייחוד. לא נכנסנו לזה בכלל. הרמח"ל מדבר על זה באריכות בדעת תבונות. צריך לעסוק גם במזל כדי לקבל תמונה שלמה. המזל הוא מכניס אותנו כבר לפלח של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. שזה לא כל כך דיברנו. אז תדעו שזה בעצם השלב הבא של הבירור הזה, זה לדון בסוגיה של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, ומשם נכנסים כבר לסוגיית המזל. בהבנה יותר עמוקה של זה. היה נכסה, כאילו... המחל היה נכסה שעברת עליו. על זה? על צדיק ורע לו. רגע, רגע, השנה? הנהגת הייחוד ו... לא, משהו אחר, אני גם לא העברתי. השנה, אם שמת לב, כן, אז אני עושה מהלך, מי שמתמיד באמת. שיעור אחד עשינו, תכלית הבריאה. כן, נכון. זה היה קשור מאוד לרמח"ל. ואז עשינו הנהגת המשפט, הנהגת הייחוד והיחס ביניהם, נכון. השלב השלישי מבחינתי, זה סוגיית הרע בעולם, כמו שאתם רואים. השלב הרביעי זה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, כי זה התפתחות הכרחית. השלב החמישי זה סוגיית המזל, ששוב בצדיק ורע לו אתה קצת מדגדג אותה, אבל צריך לימוד בפני עצמו. יוצא שמי שמתמיד עם הנכסה הזה, יש חמש נושאים שאני רואה שהם מאוד קשורים אחד לשני, ואנחנו שוזרים אותם ככה באמת הרבה הרבה עם הרמח"ל, כי ככה הוא מברר את זה בצורה מאוד יסודית, והוא מחדש הרבה את המושגים האלה. אז יפה. יפה אמרת, זה באמת הציר שאני הולך בו. תכלית, הכל כאילו בגדול גם חז"ל, אבל הרבה הרבה רמח"ל. תכלית הבריאה, הנהגת משפט, הנהגת הייחוד והיחס ביניהם, סוגיית הרע במציאות, צדיק ורע לו, מזל. זה המהלך שאנחנו הולכים בו. רק נזכיר לכם את הדגשים שאמרנו בהתחלה. שום סיבה ממה שאמרנו לא עומדת מצד עצמה. תמיד צריך לראות את הכל כתמונה אחת כללית, גם בסיבת הסיבה, גם בסיבות הגלויות שנגענו בהן. בעזרת השם שנזכה, שגם הלימוד הזה יהיה עוד צעד בדרך שלנו להכיר את ייחוד השם, את שלמותו, את טובו, בעזרת השם. אמן. תודה רבה. תודה רבה.